Sunrise kisses on the ocean waves. ברוכים הבאים לפודקאסט לא רק בלונדיניות, הפודקאסט ששם את כל הקלפים על השולחן, נשים, קריירה, זוגיות ובעצם משברים וכל מה שבא לנו לדבר ולחשוף, ומה שנשים בעצם שומרות אנחנו מוציאות אותו על השולחן ומדברות על הכל. היום יש לנו אורחת, מלי דיין, יועצת זוגית ומלווה נשים ממשבר לצמיחה, ובעצם היא תספר לנו קצת גם על עצמה, על איך היא משלבת הקריירה ואיך היא הפכה מאישה חלשה ובודדה לאישה שמאוהבת בחיים. וואו, בוקר טוב למלי, מה שלומך? בוקר טוב, מהממת. וואו, איזו פתיחה. היא גם מלכה, היא גם מלכה. והיא גם מלכה, מלי זה מלכה. אנחנו נשנה לך את השם פה למלכה. השם סבתא שהיא סבתא מלכה. באמת? יש לי גם סבתא שקוראים סבתא מלכה, מלכה נורני, סבתא שלי. סבתא מלכה. את שכחי, את צריכה מיקרופון. אוקיי. סבתא מלכה, כן, כן. מלי, בואי תספרי לנו קצת על עצמך, שככה נכיר אותך. גם נאמר שזה בעצם, את פותחת לנו איזושהי סדרה של נשים שאנחנו מתחילות לארח פה, לא רק בלונדיניות, את הראשונה, אז כיף לנו ככה לפתוח את הסלון שלנו ולארח אותך. ראשונה חביבה. ראשונה חביבה. אנחנו במכונה ראשונה. אז קודם כל, איזה כיף שהזמנתן אותי, ובאמת אתן ככה, באמת מבחינתי נותנות איזשהו מרחב לנשים, שזה כבר מראה על איזושהי עצמה, איזושהי מקום שנותן לאנשים את הבמה הזאת, שהן יכולות לבוא ולהביא את עצמן. יש לזה הרבה ערך, הרבה מקום, בטח בימים שלנו, שכל אחת, יש לה את הסיפור שלה, ולכל אחת יש סיפור, ולכל אחת רוצה גם לפעמים גם להשמיע את הסיפור הזה, כי הסיפור הזה יכול ללמד עוד נשים אחרות, ולתת להן איזושהי השראה על הדרך שלה, על המקום שבמנו היא יצאה, כי לא לכולן תמיד קל, ולא לכולן הן באות מאיזשהו דרך כזאת שהיא מאוד צלולה וקלה, ופתאום כשיש לכן את הפלטפורמה הזאת שבו אתן מזמינות נשים, שיכולות להראות לנשים אחרות איך בתוך הדרך הזאת, למרות הקושי, למרות המשברים, למרות האתגרים, עדיין תמיד יש נקודות של אור, ותמיד אפשר לבחור את הדרך החדשה הזאת בחיים שלך מחדש. אני חושבת שזה הבחירה זה החלק העיקרי, נכון. כי אנחנו צריכות לבחור כל יום מחדש על מה להסתכל, על המשברים, על הכאבים או על ההזדמנויות שבאות לפנינו. אני יכולה להגיד לך שבעלות עסקים, את יכולה ללמד אותם את כל התורה עצמה. אם הן לא מונעות מסיפורים, אם אין משהו שמניע אותם מבנים שמישהי אחרת הצליחה במקומם, גם להצליח, אז הן רואות את הדרך שלהם לפסגה בזכות אותה אישה. נכון. אותה אישה שחרוטה להם בראש, ודרך אגב, זאת פריצה דרך. מה שאני חושבת זה פריצה דרך לבעלות עסקים, כי בעלת עסקים חושבת שהיא צריכה ללמוד תכנים, לעשות זה, אבל לא. היא צריכה את האש הזאת בתוכה, והאש הזאת נוצרת דרך סיפור, דרך מישהי שרואה אותה כהשראה, כמישהי שהגיעה למה שהיא רוצה לעשות. ואני חושבת שמה שמלי אומרת פה הוא מדהים. את יודעת, ב-NLP אומרים, מה שקיים בעולם יכול להתקיים גם בעולמך. זאת אומרת, כל דבר שאת רואה, גם אצל מישהי אחרת, אני למשל, אין לי מישהי שאני מסתכלת, אבל אני אומרת, יו, אני מקנה, כל אישה שמצליחה, מבחינתי היא השראה. זה מקום שאני יכולה להגיד, וואו, זה אומר שאם היא הצליחה, היא פרצה תקרות זכוכית, היא הגשימה חלומות, ולא משנה מה, כל אחת יכולה, וגם אני. יש לי גם את המקום שלי. אנחנו לא נהיה בחיים באותו מקום, כי כל אחת בבית מביאה את עצמה, את האישיות שלה, את השפה שלה, את הערכים שלה, אבל עדיין יש מקום לכל אחת. אז בואי תגידי לנו ככה, תספרי לנו, נלך לנקודה שאת עדיין, אני רוצה כאילו שנדבר רגע על אנשים שהן עדיין לא שם. הן עדיין לא יכולות לראות את האור הזה, את הדרך, את ההזדמנויות. הן כרגע רק בתוך איזשהו בור, ולא מצליחות לראות איזושהי הזדמנות שמגיעה אליהן, ומגיעות הזדמנויות כל החיים, אנחנו פשוט לא פותחים את העיניים. בואי תספרי לנו איפה את היית במקום כזה ואיך הגעת והטריגר, וככה מעניין אותי לשמוע את הסיפור. אז תראי, יש אנשים שגדלים בבתים שכל הזמן מראים להם דוגמה ומאמינים בהם, ומה את רוצה ללמוד, ומה את רוצה לעשות בחיים, ואת הכי יפה, ואת הכי חכמה, ויש בתים כאלה. אני גדלתי בבית שהמשימת על הייתה להתחתן. זו הייתה משימת העל. וואו. לא ללמוד. זאת אומרת, לכי אחרי הצבא תמצאי איזו עבודה בבנק, בביטוח לאומי, איזו עבודה מוסדית כזאת בטוחה, משהו בטוח, ותמצאי בעל טוב, ותחי את החיים. זה הכל, זה מה שאנחנו מצפים ממך. יותר מזה אף אחד לא מצפה ממך. ובנו לנו את התסריט מראש. לגמרי, אבל לא רק שבונים תסריט, גם מצמצמים אותו.
נותנים לך לחיות בתסריט שזה הדבר היחיד שאת מסוגלת, וזה הדבר היחיד שאת יכולה. להיות אימא, להתחתן, לגדל משפחה, זהו. ופתאום כשאת יוצאת רגע מהבית, ואת חובה, ואת מגדלת באמת, את עובדת לפי התבנית הזאת, ואת מתחתנת צעירה, מביאה ילדים, ופתאום את מסתכלת, רגע מרימה את הראש, ואת אומרת, רגע, אפשר אחרת, אפשר לחיות אחרת. ואז את רגע מבינה גם שאולי זה לא החיים שאת רוצה, אולי באיזשהו מקום בחרו בשבילך. חיי החיים של מישהו אחר. כן, כי ההורים רצו, הנה יופי, מה שנקרא, השתחררנו מהבת, עכשיו אנחנו פחות דאגות, כי יש לנו מישהי אחת פחות לדאוג לה, והיא כבר תדאג, יש לה מישהו שידאג לה. אנחנו כבר נפטרנו מזה. ודרך אגב, הרבה נשים חוות את החוויה הזאת. הרבה נשים נמצאות במקום הזה שהבית לא תמיד הוא היה המקום הבטוח שנותן לך, תישארי, הכל בסדר, אין לחץ, עד שתמצאי את אהבת חייך, ותממשי את עצמך, תלמדי, תתפתחי. אלא למצוא את הבעל הזה, והופ, החוצה. אז זהו, אז אני יכולה להגיד לך מניסיון אישי, מדברים עליו הרבה על אמא שלי, אבל תראי, אנחנו חיינו בדור שבבית מכוונים אותך. זה לא עכשיו שיש לך את כל האינטרנט והכל פרוץ וזה, מכוונים אותך. ואני יכולה להגיד לכם שאמא שלי אמרה לי, הבת שלי, אני הייתי, תמיד הייתי אוטודידקטית, תמיד הייתי לומדת, אבל אהבתי ליחצן ומטרוק ודברים, וכאילו אמא שאמרה לי לא, מהנדסת, תלמדי וחשמל ואלקטרוניקה, וכאילו באמת רציתי להסב לגאווה, כאילו אמא שלי, וכאילו תראו, אם הייתי הולכת להיות יחצנית, לא הייתי מגיעה לאן שאני מגיעה, להקים אימפריות והכל, ולעשות את זה באמת מסודר בצורה של מהנדסת. עכשיו אני רואה שאני באמת מהנדסת את העסק שלי. אבל העניין הוא באמת שעשיתי מה שהיא אמרה לי. זאת אומרת, חייתי, עבדתי בהייטק, בעבודות שלא כל כך רציתי, כי להסב לגאווה. וכאילו זה בדיוק מה שמלי, מה שאת אומרת, מלי. שאת רצית את הגבר הזה, להתחתן איתו, כי זה מה שהיה נהוג. נכון. זה בעצם מה שהדריכו אותנו, ושאמרו לנו, רוצה רגע מפה. כן. וזה גם הסיבה, זה גם דרך אגב, ואז את מתעוררת, אחרי 16 שנה שאת נשואה, ואת מבינה שזה לא החיים שאת רוצה. ועברתי משבר מאוד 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 גדול בזוגיות שלי, שאני לא רוצה להיכנס באמת, כי אני באמת שומרת על הכבוד של הילדים שלי וגם שלו, אבל אני באמת עברתי שנים לא פשוטות בתוך הזוגיות, שהייתי צריכה לקחת את העול של הבית על הכתפיים שלי, ולעבוד המון שעות מחוץ, והרגשתי שאין לי שותף ואין לי פרטנר, וזה במשך שנים, זה לא הייתה איזה חצי שנה או שנה, במשך המון שנים, והתעייפתי. ופתאום הבנתי שאני לא רוצה את זה יותר, והייתי צריכה לקבל איזושהי החלטה, שפתאום זה לראות אותי, בלי לעשות חשבון כאילו להורים שלי, כי פתאום להגיד שאני רוצה לפרק בית ולפרק משפחה, ולהיות האישה הגרושה, יש בזה איזושהי סטיגמה ובושה, ואני זוכרת שאפילו פעם אמרתי לאיזו שכנה שלנו, כן, התגרשתי, ואמא שלי אמרה לי, מה צריכה להגיד את זה? יש איזה משהו נורא מביך בזה שהבת שלי התגרשה. זה כאילו הכישלון. לגמרי, חוויית כישלון, ואני לא הרגשתי את החוויה הזאת של הכישלון מהמקום שלי, כי אני עשיתי את הכי טוב בזמנו, אני באמת לקחתי על עצמי עוד ועוד ועוד, ברמה שכשאני התגרשתי, הרגשתי שרזיתי 83 קילו. ואז אומרים לי, איזה דיאטה עשית? וואו, 83 קילו? רגע, זה היה, הייתי חייבת לעשות וואו. 83 קילו? נכון. אימא'לה. אבל זה לא באמת. תסבירי, מה זה אומר? 83 קילו, הייתי 83 קילו יותר, כי פשוט היה לי מישהו על הכתפיים שלי. מדהים, מדהים. ופשוט ברגע שאני התגרשתי, הרגשתי שפשוט אני משחררת איזה מסע, איזה נטל מאוד מאוד גדול, שאני זוכרת אפילו מפגישה אצל המגשרת, הלכנו למגשרת, היא כל פעם אמרה לי, וואו, את פורחת, וואו, את פורחת, ואני אמרתי לעצמי, נכון. אור הפנים שלך נראה יותר טוב. אבל לומר לך, עד שהגעתי לשלב הזה שבו החלטתי שאני מתגרשת, זה גם היו שנתיים מאוד קשות עם התלבטויות עם עצמי. איך אני עושה את זה? איך יהיה? איך בכל זאת להחזיק? איך לשמר את זה? איך מקבלים החלטה כזאת? מקבלים החלטה כזאת שאת מבינה שאם את לא תעשי את הצעד הזה, את כאילו בעצם מוותרת על עצמך. ואני לא רציתי לוותר יותר על עצמך. את מתה. אפשר להגיד את זה? מה לי? את מתה. אני הרגשתי שאני עוד שנייה נמצאת במקום אפל וחשוך. הייתי נוסעת באוטו ובוכה, היו לי התפרצויות בכי. אני אף פעם לא לקחתי כדורים נגד דיכאון, אני חושבת שזה דבר מאוד מאוד חשוב.
אבל איכשהו אני כאילו הייתי מדברת בדיבור הפנימי עם עצמי, והיו לי רגעים של קושי מאוד מאוד גדולים עם עצמי לבד, וידעתי שאני לבד פה. אין מישהו אחר איתי פה. אני עם 3 ילדים קטנים, כל העול של הפרנסה עליי, איך אני מפרקת את הבית הזה, איך אני עושה את השינוי הגדול הזה, והבושה, ומה יגידו, ואיך אני קמה למחרת בבוקר, איך אני עושה את זה. מה עוד שהבנתי שאני בעצם נשארת עם 3 ילדים לבד. לבד. תגידי, עכשיו שיש איזושהי מאזינה שנמצאת בדיוק בנקודה הזאת, כרגע, עכשיו, ברגע זה, ומרגישה שבאמת היא לא מסוגלת לעשות את הצעד הזה, איך היא תשאיר את הילדים, בסדר, לה היה, בטוח היה לה איזה מזל, בטוח היה לה איזה משהו. אני רוצה שנעיף רגע את כל ההנחות יסוד שאנשים סוחבים איתם, ובאמת נשים את הדברים, כמו שאני אוהבת להגיד, על השולחן, איך יוצרים מצב שפשוט מקבלים החלטה ופשוט זזים ובוחרים בטובה שלך ושל המשפחה, כי בסופו של דבר בנקודת זמן שאת נמצאת בה, את בחרת במשפחה שלך ובילדים שלך ולקחת את כולם עלייך, כי את יודעת שזו הייתה הבחירה הכי טובה עבורך. איך מגיעים למצב הזה? אני אגיד לך משהו, אני הבנתי שפשוט אין לי ברירה. שאני בעצם בסיטואציה הזאת לבד, והמקום שאני נמצאת בו לבין המקום שאני רוצה לחיות, הפער הוא מאוד מאוד גדול. שזה דבר שגם הרבה פעמים מאוד מקווץ אותנו, כי אם אני רואה את המקום הזה שאני רוצה להגיע ואני נמצאת בנקודה כל כך רחוקה ממנה, איך אני מגיעה לשם? והדבר שהכי החזיק אותי זה קודם כל אני עצמי, ולהבין שהדברים לא קורים ביום אחד, אבל כן להתחיל לעשות צעדים קטנים להתפתחות שלי. קודם כל להרחיב את המעגל החברות שלי, באנשים שתומכים בי ואוהבות אותי, ואנשים שאני רוצה להיות איתם. התחלתי ללמוד, התחלתי להתפתח, מה ששנים לא עשיתי. פשוט הלכתי ופיתחתי את עצמי, ולאט לאט עד שהגעתי למקצוע הזה שבו אני מתעסקת כבר 6 שנים, שהוא מבחינתי גם עולם חדש שאני נפתח בפניי, ואני מאוד אוהבת אותו. הייעוץ הזוגי. כן, הייעוץ הזוגי, אני גם מלווה נשים עם משבר לצמיחה. דרך אגב, כשהתחלתי ללמוד, רציתי ללכת וללמוד, הייתי צריכה 56,000 שקלים ללימודים, זה תואר שני בייעוץ זוגי. ואני גרושה, עובדת במשרד החינוך, 3 ילדים בבית, מאיפה אני מביאה 56,000 שקל? מאיפה הכסף, מלי? מאיפה הכסף? מאיפה הכסף? מאיפה נרשמים לזה? אוקיי. והבנתי שאם אני לא אעשה את זה, אני לא אתקדם בחיים שלי. והחלטתי שאני עושה את זה, עבדתי בצהרונים, עבדתי בחופשות, בחגים, בנוסף לעבודה והלימודים והכל, עבדתי כדי לממן את זה. לקחתי הלוואה, השתמשתי קצת בכסף שהיה לי, ולא ויתרתי, ואמרתי, אני אלמד, אני אגשים מעצמי את החלום הזה, יהיה לי תואר שני, ויהיה לי תואר שני במשהו שאני רוצה להתפתח בו, שזה הייעוץ הזוגי. ואני רוצה להגיד לכם שכל צעד כזה שעשיתי ועמדתי בו, זה נתן לי עוד אמביציה לזה שאני יכולה ושאני לא מוותרת. זה מדהים שאת אומרת את זה, כי קודם כל היה לך אמונה בעצמך, את האמנת שיצא מזה משהו. כי זה אני הולכת לשים all in את כל הכסף שיש לי, אמרת על עצמך, נכון. זה דבר אחד. דבר שני, את בעצם אומרת, אני יודעת מה אני שווה, ואני יודעת מה אני יכולה, ואני הולכת לשנות לעצמי את החיים. וזה כאילו משהו שהוא כאילו דרייב מטורף שיכול להניע אנשים, והאמונה הזאת זה משהו שאפשר גם לבנות אותה. לא, זה לא משהו שנולדים איתו, זה משהו שאפשר לבנות אותה ולייצר אותה. לטפח. ולטפח וממש כאילו להשקיע בזה, להשקיע באמונה העצמית הזאת, וברגע שאת מצליחה ויש הצלחות, הערך העצמי שלנו עולה, והמסוגלות העצמית שלנו עולה, ואז אנחנו יכולות לקחת על עצמנו עוד דברים ועוד דברים ועוד דברים, וזה הכסף, וזה בעצם באמת גם מסר שהוא סופר חשוב לנשים שיבינו את זה, שתתחילו להאמין בעצמכם, זה הנבט הראשון. אבל את יודעת, אני באות עליי נשים שעוברות משברים, ולפעמים אני שואלת את השאלה, באמת שאלה נורא נורא פשוטה. תכתבי על דף, משימה, 10 דברים שאת טובה בהם. אני רוצה לומר לך שאני פוגשת נשים מצליחות מאוד, מוכשרות, מנהלות בית, ואיכשהו כשאני צריכה לשאול את השאלה הזאת, וזה עומד ככה מולן, מאוד קשה להן. מאוד קשה להן. אנשים לא מודעים לעצמם. ואז ברגע שאת צריכה לכתוב 10 דברים שאת אוהבת בעצמך, שאת מעריכה בעצמך, ואת לא מסוגלת, אז אם אני אכתוב לך 10 דברים שקשה לך, או שאת מאותגרת, או שאת לא אוהבת בעצמך, זה יהיה הרבה יותר קל אולי.
אז מה זה אומר שאיפה הפוקוס שלנו בכלל בתוך עצמנו? מה אני מגדילה בתוכי? כשאני מסתכלת על עצמי, מה הדיבור הפנימי שלי? עם מה אני מסתובבת בעולם? האם אני, כשאני עכשיו תקתקתי את הבית, לקחתי את הילדים לחוגים, עשיתי מה שרציתי, עמדתי, שלחתי את כל המיילים בעבודה, האם אני אומרת לעצמי, וואי, מה לי, איזה אלופת? או שאני אומרת לעצמי, וואי, גם את זה לא הספקתי, הייתי צריכה גם את זה. איפה, מה הדיבור שלי? ומשם מתחיל הערך העצמי שלי. אז זהו, אז קודם כל נגעת בערך עצמי, אני ממש רוצה להגיד, יש הרבה נשות עסקים שיש להם ביטחון עצמי, שהן מפגינות כלפי חוץ, את יודעת שהן נראות, את אומרת וואלה, אישה הזאת מגלגלת, איזה אישה, וואו וואו, אבל יש הבדל בין ביטחון עצמי לבין הערכה עצמית, ובזה את נגעת מלי. תראי, ברגע שהערכה עצמית שלך לא טובה, את יכולה להיות אישה מצליחה, אבל את לא מאושרת. את לא מאושרת באמת. אז הערכה עצמית זה איך את פותחת את הבוקר שלך, מה את שותה. אם את נותנת לעצמך את ארוחת צהריים לאכול אותה בכיף, בשמחה. האם את משקיעה בעצמך? האם את משקיעה בדברים שאת אוהבת, הצגות, סרטים, בילויים על עצמך? האם את יודעת כשאין אף אחד שמצלם אותך ורואה אותך, שאת לבד בבית שלך, האם שם את מרגישה כיף ומאושרת, ואת לא מרגישה מתוסכלת כי זה שם. ומלי, זה בדיוק מה שאת עושה, נכון? את כאילו גורמת לנשים לראות את זה. לגמרי. זה מדהים. אני רוצה להגיד... מדהים, רעות, מדהים. אני רוצה להגיד לך שאם יצלמו אותי 24 שעות, אז יראו אותי באמת אדם שמח שמבשלת בכיף, שאפילו מסדרת את הבית ומנקה בכיף. שכל דבר שאני עושה, יש בי באמת משהו שהוא מאוד אופטימי ושמח, ואני נהנית ממה שאני עושה. ולא משנה איפה אני אהיה, אני אדאג תמיד שיהיו לי תנאים טובים, שיהיה לי כיף, את הסביבה הקטנה שלי שהיא כיפית. אם לא, את לא שם. נכון. תגידי את זה. לגמרי, אם אני לא שם, אני לא תנצלי. שם. וגם אני מייצרת את זה בעצמי, אני לפעמים לא מחכה שמישהו יעשה את זה בשבילי, אני מייצרת, אם זה לשבת אצלי בבית בסלון, ולהדליק נר, ולשמיע מוזיקה שאני אוהבת, ואני לא צריכה להראות את זה לאף אחד, כי זה בשבילי, זה למעני, אני לא צריכה כל דבר שאני עושה להראות את זה. זה לא... היום כל אחד כאילו עושה הרבה דברים בשביל המצלמה, בשביל האינסטגרם, בשביל לעלות, ומה יגידו ואיך יגידו, והדבר הזה הוא מאוד שואב וזה נוראי. אז אצלי אני נותנת לפעמים הצצה על דברים שאני חווה, ואני לפעמים אומרת לעצמי, אילו רק הייתם יודעים. מה עוד? שומרת את כל הדברים הטובים לעצמך. נכון. זה היתרון, שזה חלק חשוב. כן, קודם כל חשוב שנשמור גם על צניעות, ושנשמע קודם כל שאנחנו עושים את הדברים בשבילנו, ולא בשביל לייקים, ולא בשביל אחרים. אבל אני רוצה להגיד דווקא משהו על זה. כן. כי אנחנו באים, כאילו עדיין יש את הצניעות הזאת, שהיא כאילו מאוד, הענווה הזאת היא דבר שהוא חשוב לשמור עליו, אבל תחשבי שבזכות זה שאת חושפת את עצמך, ואת הדברים הקטנים שאת עושה, את עוזרת למישהי אחרת, להבין איך זה צריך להיראות, איך צריך להשקיע בעצמך, מה הדברים הקטנים, והיום יש לנו את המצלמה בדיוק בשביל זה, זה כלי. אז המטרה היא בעצם להשתמש בה בחוכמה, נכון. כאילו לא לנקר עיניים, אבל כן לעורר השראה. אני מסתכלת על זה, אם נגיד אני אוהבת לצלם את ההליכת בוקר שלי, וזה לא בשביל לנקר לאנשים העיניים, בשביל שהם יצאו, כי מי שבבית עכשיו ולא יוצאת והיא חייבת אוויר, תצאי החוצה, את לא יודעת איך תחזרי, איזה אוויר לנשימה תקבלי כאילו להמשך היום שלך, וזה המטרה. ואם יש אנשים שבוחרים לקחת את זה לא יודעת מה, שכאילו לוקחים את זה לקטע הרע, זה שלהם, אני משחררת, אני עושה את זה בשביל אותה אחת שתראה ואומרת רגע, גם אני יוצאת עכשיו לנשום אוויר. זה מה שחשוב, גם בשביל הכושר, גם בשביל הספורט, גם בשביל הניקוי ראש. אז זה המטרה, באמת על המקומות האלה לעורר השראה, וזה כאילו סתם ככה, כאילו, כן לתת איזשהו חלון. אני מסכימה, וגם וגם, נכון. וגם וגם, בטח בעולם שלנו, שאנשים לפעמים באמת צריכים לראות, גם אני עוקבת אחרי נשים שהן נותנות לי השראה, וממלאות אותי בחיוך ואופטימיות, כי זה באמת עושה לי נעים לראות, וכשאני רואה גם אישה שמצליחה, אני גם מסתכלת על זה ואני אומרת, וואי, איזה מדהים זה לראות נשים מצליחות, וואי, כל הכבוד לה. תקשיבי, מלי, נגעת פה בנקודה, את יודעת, נשים בדרך כלל אומרות שהן אוהבות נשים, אבל הן לא, בואי, הן מאוימות, בדרך כלל, אוקיי? אני מדברת בדרך כלל נשים בעמדות מפתח, אני הגעתי מההייטק, ובהייטק זה היה ממש קרב סכינים, אני יכולה להגיד לך נשים, כי בהייטק יש המון גברים, ואם את כבר אישה, את צריכה להיות מקומבנת, אז אתן רבות אנחנו רבנו על המקום שלנו, וברגע שראיתי שאני צריכה לריב, אני צריכה ללכת לאירועים שאני אפילו לא רוצה להיות, להתחנחן למנהלים שבואו, כאילו זה לא, זה אנרגיה על הפנים, למה אני צריכה לריב עם אנשים שאיתי בהייטק, כי האם מתכנתת יותר טובה? גם בבנק, הנה, חברים. דרך אגב, אז אני רוצה לדבר רגע על האנרגיה הזאת.
כי האנרגיה הזאת שאת עובדת בתפקידים כאלה, במשרות כאלה, אז כשאת מגיעה הביתה, את נשארת עם אותה אנרגיה, גם מול הזוגיות שלך, גם מול הילדים שלך, ובכל מקום שאת נמצאת, את כאילו מרגישה שאת באיזה מאבק, באיזה מלחמה, בביקורת, בשיפוטיות. שאת צריכה להוכיח את עצמך כל יום, לא רוצה את זה, רוצה לחיות את חיי, לא מוכיחה שום דבר לאף אחד. וזה מאוד קשה בסביבה גברית, אני אומרת לך את האמת, בשביל זה הקמתי של נשים, בשביל זה אנחנו עושים פודקאסט שאנחנו מארחות נשים, ונותנות לנשים להשמיע את קולן, נכון רעות? ובבנק היא גם חוותה את זה, ואני בהייטק גם חוויתי את זה, ואנחנו פה לתת באמת סביבה שהיא תומכת. אני יכולה להגיד לך שנשים, אני אגיד לך משהו שבאמת ייגע בהרבה מהצופות, אני עושה הרבה ריטריטים, יש לנו גם וילות, אנחנו עושים הרבה דברים, ובריטריט אחת ראיתי בחורה מהממת, הורסת, אנחנו רוקדים, I love my life וכל מיני דברים כאלה, תוך כדי הריטריטים, ריטריטים של בריאות והכל והעצמה, ואמרתי לה וואו, את כל כך יפה, וכאילו, לא בקטע שאני עברתי צעד, אבל היא באמת הייתה כמו מלאך רוקד, באמת, היא יפהפייה, והיא אומרת לי, את יודעת למה את יכולה, בואי, היא לא פריירית, היא ענתה לי, לא רק תודה. את יודעת למה את רואה את זה בי? אמרתי לה, למה אני רואה את זה בך? בואי, תקשיבי, אני לא איזה גורו של הבנה בסיסית. אז היא אומרת לי, את רואה? כי את רואה את זה בעצמך. אם היית רואה את עצמך רוקדת, היית אומרת את אותו דבר. את רואה, אני המראה שלך. וכאילו אמרתי, נכון. וכאילו אני אומרת אישה, שלא מפרגנת לאישה, יש לה בעיה פנימית? פה היא צריכה ללכת למעלי. פה היא צריכה ללכת למעלי. אני חושבת אבל שהנקודה הזאת היא שנגיד אנחנו גדלנו כבר בשנות ה-10 שלנו לתקופה של פמיניזם, שהאישה צריכה להוכיח את עצמה, להראות את עצמה, כאילו כל המלחמה הזאת, וזה בעצם מביא אותנו למלחמה שזה הכי רחוק מאנרגיה נקבית, וזה הכי רחוק מכל החיבור אלינו לנשיות הפנימית שלנו, ובעצם גדלנו לסביבה כזאת, גם משכנו לעצמנו עולמות כאלה, אבל זה לא רק. וזה כאילו, זה גם יכול לפגוע לנו בזוגיות. אני אגיד לך איפה זה גם פוגש אותנו. זה פוגש אותנו ברמה שהרבה פעמים נשים ראו בבית שלנו אישה חלשה, אימא חלשה. והן החליטו שהן לא רוצות להיות האימא החלשה הזאת. הם אמרו, אני לא אתן לגבר שהחליט עליי, אני רוצה להיות עצמאית, אני רוצה שיהיה לי את הכסף שלי, וזה בסדר גמור, זה מבורך. ובאמת, הם גם גדלנו לתוך תקופה באמת שאישה יכולה להביא את עצמה, פעם נשים לא היו לומדות באוניברסיטה כמו שהיום, לא מתקדמות, לא מגיעות לתפקידי מפתח כמו שהיום, וזה באמת מבורך. עם זאת, כשאני מגיעה לעמדת מפתח, ובסוף זה פוגש אותי בזוגיות שלי, בבית שלי, באנרגיה הנשית שלי, אני בעצם מאבדת פה משהו מאוד מאוד חשוב. כי זה לא רק להגיע להיות במקום של המנכ"לית וסמנכ"לית, אלא בסופו של דבר אני רוצה את השותף הזה שיהיה איתי שם, ולא להרגיש שאני לבד. איך עושים את זה? איך מחליפים את האנרגיה הזאת? אז קודם כל זאת באמת שאלה טובה. אני אגיד לך מה, קודם כל להיות במודעות, להבין רגע שיש פה בתוכי את שתי האנרגיות האלה. עכשיו זה מעולה שלאישה יש אנרגיה גברית, זה מצוין, כי בזכות זה היא יכולה להציב מטרות, היא יכולה לבצע דברים, היא יכולה להתקדם, היא יודעת לתעל את זה, ובזכות זה גם דרך אגב, גם את הבית שאני מנהלת הרבה פעמים, זה אנרגיה גברית, טק, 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 את כל המשימות שצריך בבית, זה דבר מצוין, אבל הרבה פעמים אנחנו מסתכלות על התוצאה, ובדרך אנחנו פוגשות את זה שאנחנו פוגעות ביחסים שלנו, ולכן אני צריכה לבוא פעמים כשאני בבית, זה לא מדד שאני צריכה, יש לי איזה דיידליין, באמת, אין לי פה איזה משהו שאני צריכה עכשיו איזושהי בקרת ביצועים שבודקים אותי בבית, אני צריכה רגע, כן, בבית אני צריכה באמת להסתכל על זה, שנכון שיש את התוצאה, שאני רוצה שהבית יהיה נקי ומסודר והכל יהיה מתוקתק, לצד יש גם את היחסים. איך אני עושה את זה נכון? כשאישה היא באה, נכנסת הביתה, והיא נכנסת אימה, למה זה פה, איפה זה, עשית, קנית, הבאתם, עכשיו, לא, אגיד לך משהו, גם אני הייתי כזאת. וואו. גם לילדים שלי. היא נוגעת פה במשהו מאוד חשוב, ורוב האנשים עושות את זה, ותסבירי להם למה לא. למה לא? למה לא, אוקיי. כי כשאת נכנסת הביתה בצורה כזאת של, למה זה, איפה זה, עשיתם, רגע, שוטר הגיע. בדיוק, לא נעים. קג"ב. לא נעים, לא נעים. רגע, רגע, אמא צריכה לבוא, אשתי צריכה לבוא. רגע, אני רואה שקניתי. למה הפחד הזה? למה המתח הזה? אני לא רוצה שאני נכנסת הביתה, הסתכלו עליי שהנה הגיעה הקג"ב, השוטרת, המלחיצה, אוף, למה היא באה? אני רוצה שאני נכנסת הביתה
דבר ראשון, אני אתייחס מה נשמע, מה קורה, איך עבר היום, לתת נשיקה, אפילו לשבת, תשבי. אישה שבאה הביתה ישר נכנסת למטבח, ישר למשימות, רגע, תשבי. נכון, את כועסת לפעמים שבעלך נכנס הביתה וישר מתיישב? רגע, הוא הגיע הביתה, הוא רוצה לשבת, זה הבית שלו, איפה הוא יישב אם לא בבית? ואז רגע, תשבי רגע. הכוס הזאת, שצריכים לשים בכיור ובמדיח, היא תהיה עוד 10 דקות, לא יקרה כלום. הכלים, הכל יהיה עוד 10 דקות, אבל רגע, תהיי ברוגע. שנייה, אז עלינו פה על משהו. את אומרת, אין בעיה שיהיה לך אנרגיה גברית בעבודה שלך, אבל לא בבית. רעות, חדשני, מהפכני. רגע, היא גם אומרת אבל שכן אנחנו צריכים את האנרגיה הזאת שהיא תקתק את הבית, כי בכל זאת אנחנו צריכות טקטוקים, אבל עדיין לשמור במערכת היחסים שלנו עם הילדים, עם הזוגיות, עם הסביבה שלנו, אנחנו צריכים להתחבר לאנרגיה הנשית. נכון. נכון, אני מדייקת? נכון. תקשיבי, אני אתן לך דוגמה. לתת לגבר להיות גבר, ואנחנו ניגע בזה גם עם הזוגיות. אני אתן לך דוגמה לגבר. אתן לך דוגמה לגבר. אני יודעת לנהוג לכל מקום. הנה, מהרצליה, באתי לפה ליבנה, אני יודעת לנהוג. כל מקום אני יודעת לקחת את האוטו שלי ולהגיע. עכשיו, אני אוהבת לנסוע באיילון. אני גרה בהרצליה, אוהבת להיכנס לאיילון ולנסוע. הבן זוג שלי, הוא לא אוהב את האיילון, הוא אוהב לנסוע בכביש 2. אני והוא יוצאים מהבית שלו, רוצים לנסוע לתל אביב. ואז, מה קורה? הוא רוצה לנסוע דרך כביש 2. אני אומרת לו, אלון, בוא ניסע מהאיילון. הוא אומר לי, לא, אני אוהב מפה. once, פעם אחת בלבד, הוא אמר לי, אני אוהב לנסוע מפה, וזה נגמר הסיפור. נתת לו להיות גבר. לגמרי. אני לא אומרת לו, למה מפה? אני לא אומרת לו, האיילון יותר קצר. אני לא אומרת לו, משם ייקח לנו... וקיבלת נהג. קיבלתי נהג. וקיבלת נהג. קיבלתי עוד זמן איכות איתו. אימא'לה. זה הכל. מה לי? זה הנוסחה. עכשיו, הרבה פעמים נשים, הן רוצות להיות, רגע, אבל הן צודקות, הן יודעות מה נכון. עכשיו, גם אני יודעת מה נכון. אבל זה לא אומר שזה נכון להתנהג ככה. אוקיי? זה לא אומר שכל דבר, זה שאנחנו יודעות הכל ויודעות הרבה, זה לא אומר שאנחנו חייבות תמיד להוכיח את זה ולהצדיק את זה ולהתאמת עם זה מול הצד השני. וצדקנות, דרך אגב, צדקנות בכלל בזוגיות היא משהו שמאוד מאוד מחבל. כי אם אני עכשיו רוצה להוכיח שאני צודקת, אבל אתה יודע, זה צריך להיות ככה ולא ככה, מה אני בעצם עושה? מה אני עושה? אני מקטינה אותו. מה אני עושה? את יוצרת לעצמך עבודה. הן לא מבינות, הבנות, שאם הן לא נותנות לגבר שלהם להיות גבר, יש להם עוד מעמסה על הכתפיים. ומלי, דיברת על 83 קילו? אז זה ה-83 קילו שירדו ממך. הן לא מבינות שברגע שהן לא נותנות לו להיות גבר, הן עולות במשקל, הן נהיות עצבניות, העבודה שלהן לא נהיית אימפריה, ובואי, יודעת, אבל מה הכי גרוע? תשם. יודעת מה הכי גרוע? שהן מרגישות בסוף לבד. אם אני נותנת, אני אתקן את זה, אם אני לא נותנת לגבר שלי להיות גבר, אני מרגישה נורא לבד בזוגיות. אם אני לא כל הזמן לוקחת על עצמי עוד ועוד משימות, אז מה זה אומר? שאני עוד פעם מעמיסה על עצמי תיקים, שהם בלתי נראים, אבל הם נוכחים ברגש שלי, בנשמה שלי, בתפעול שלי, במחשבות שלי, אני לא באמת משחררת. וזה בא לידי ביטוי בהרבה דברים, שלפעמים אני יכולה לשבת, אני זאת שבדרך כלל מבשלת ועושה, ופתאום הגבר שלי מכין את הקפה, ומכין את החביתה, ואפילו חותך את הירקות, והוא מבשל, ולפעמים אני אומרת לו, אלון, היום אתה, וזה בסדר גמור לשבת, והוא עושה. שלמות, גלי, את עושה שידוכים? מלי, את עושה שידוכים? לא, אני פשוט, את עושה שידוכים? אני מלמדת נשים איך להתחבר לאנרגיה שלהן, לנשיות, לרכות. דרך אגב, הרבה פעמים, אנחנו מביאות את התוקפנות, את הביקורת, מהמקום הלא בטוח שלי. שאני צריכה, משהו מערער אותי שם, שאני צריכה ודאות. לאחוז משהו. נכון, נשים רוצות ודאות, גם באהבה. ויש לנו, זה דרך אגב, מה שאני גם עובדת עם הזוג בקליניקה, זה ל-EFT. כל הנושא הזה של הרודף ונרדף, והרבה נשים, הרבה פעמים, הן מגיעות ממקום שלא משנה מה הגבר יעשה בשבילן, זה אף פעם לא יספיק. נכון. אף פעם לא יספיק. תמיד יש עוד משהו. ולכן כשהגבר חווה כל הזמן חוויה של ביקורת, חוויה של תלונות, זה נורא נורא מקבץ אותו, שהוא אומר יאללה וואלה רבק, כל מה שאני עושה לא טוב לה, עדיף לי כבר מה? לא לעשות לא כלום. לעשות. לא להיות גבר, לא לעשות כלום, ופה הזוגיות דוחת. ואז במקום שהיא תקרב אותו, הופך להיות חסר פעילות. והיא רוצה, בדיוק, היא רוצה לקרב אותו, היא רוצה שהוא יתקרב אליה, אבל מה היא עושה? היא מרחיקה אותו. ואז היא אומרת, מה, הוא לא מבין אותי, ועוד הפעם אני לבד, ואז הם נמצאים באיזה לופ כזה, ששניהם נמצאים, וככה הם חווים שנים, שהיא מרגישה נורא בודדה, אף אחד לא מבין אותי, אני פה לבד, הכל עליי, הכל על הכתפיים שלי, עוד הפעם זה ככה, והוא מרגיש, כל מה שאני עושה זה לא טוב,
נמאס לי, כל מיני ביקורתית, אני לא יכול יותר, עדיף לי להיפגש עם חברים, אני רוצה לשבת במיטה עם הטלפון ולא להיות איתה אפילו. ברמה כזאת. זה כאילו זוג שפתאום הופך, כל אחד מדבר בשפה אחרת. הם רוצים את אותו דבר. נכון. הם שניהם רוצים את אותו דבר. אותו דבר. אבל הם לא מדברים באותה שפה בשביל נכון. להגיע לאותו דבר הזה. וזה כאילו כמו במבוך, שיש כאילו כמה דרכים להגיע לנקודה, הם לא מצליחים, הם מסתבכים בתוך המבוך הזה, כי הם לא מצליחים להגיד את מה שהם רוצים. ואני חושבת שאחד הכלים הכי הכי חשובים, נגיד בזוגיות, זה שוב, הפתיחות הזאת, הזוגיות, אני כאילו, אגיד לך מה צריך לעשות. הפתיחות הזאת שזה, אז תספרי לנו באמת, אפילו 2 טיפים לנשים שיכולות לשנות לעצמם ככה בקטנה את הזוגיות. אז אני אגיד לך מה, כשאנחנו רוצות רגע להוציא איזושהי תלונה, למה אתה יושב על הספה? אתה לא רואה שיש כלים, או שצריך לקחת את הילדים להתקלח? למה אתה יושב על הספה? הם לא רואים, נקודה, לא רואים. אוקיי. את באה ממקום מבקר, ממקום מתלונן, ממקום שמקווץ. את יכולה להגיד לו, מאמי שלי, אני מה זה עייפה, את יכולה לבוא ולקחת את הילדים עכשיו, זה מאוד מאוד יעזור לי, זה חשוב לי שתעשה את זה בשבילי. ברגע שהשפה שלך משתנה, את בעצם מדברת קודם כל את הרגש שלך, את מדברת את הצרכים שלך, ואת לא מדברת תלונה וביקורת. וכשאנחנו מדברות צרכים, אם אני באה לבן זוג שלי ואומרת לו, תקשיב אלון, אני מרגישה שבזמן האחרון, אתה הרבה בעבודה, ואין לנו זמן, ובעצם מה הוא שומע פה? שאני רוצה להיות איתו, שאני רוצה את הקרבה. אז ישר הוא אומר, וואי, נכון, את יודעת מה שמתי לב, אבל אם אני אגיד לו, אלון, מה, אתה כל הזמן עסוק, אין לך זמן, זה לא נשמע טוב, זה ישר מרחיק, מה את רוצה, אני עובד, את לא מעריכה כל מה שאני עושה. תירוצים, הוא צריך להתגונן, אין מה לעשות. אבל כשאת מגיעה עם התקפה, מה קורה לנו? אם מישהו עכשיו בא לתקוף אותך, מה את עושה? מגינה. זה משהו שנמצא בדיפולט שלנו, אנחנו צריכות להבין את זה, זה משהו שהוא נמצא עוד מהילדות שלנו, וברגע שאנחנו רגע מבינים את המנגנונים האלה שמפעילים אותנו, אני רגע יכול להבין שכשהאישה שלי באה ואומרת לי, וואי, הרבה זמן לא יצאנו או בילינו, בעצם היא אומרת לי, בא לי שתיזום, אני רוצה אותך, אני רוצה אותך, עכשיו, כאן ועכשיו. נכון. אני גם יכולה להגיד לך שנשים לא משתמשות בכוח שלהם, תקשיבי. אני אספר לך משהו, איזה כוח, אני הרבה מהקוונטים ומהפיזיקה, תראי, נשים שבוכות, יש משהו פיזיקלי בדמעות שלהם, יש חומר כזה, אני הרבה בכימיה ופיזיקה, בואי, זה, יש משהו בדמעות שלהם שגורם לגבר, לחבק וזה, תראי, זה משהו שבורא עולם יצר. לא כולם. הדמעות, יש חומר בדמעות. כן, אבל גברים יכולים מאוד להילחץ מבכי של אישה. הרבה פעמים יש גברים שהם מרגישים חוסר אונים כשהאישה בוכה. מבכי של אישה? כן, והם יכולים, הם לא יודעים איך להתמודד עם זה, זה משהו שמאוד מאוד מכווץ אותם. זה חדש לי? כן, ויש גברים שיכולים, כשהם רואים את האישה שלהם בוכה, הם לא יודעים להתמודד, אז הם קוראים לזה איזושהי, אז עושה מניפולציה. טוב, אני לא אגיב. אמרנו שלא מדברים על גרושים. שזה מוכר מאוד. את עושה מניפולציה, ואז הרבה פעמים את מסתכלת על עצמך, ואת אומרת, רגע, אולי הבכי שלי באמת הוא לא אמיתי? כשיש לך גבר כזה, את אפילו הבכי הזה, שהוא בא לך כל כך טבעי, כל כך עמוק, כל כך אמיתי, כל כך כואב, את פתאום הופכת להיות, את מערערת בו. מבינה מה קורה? אז זאת אומרת שאם אישה בוכה, אוקיי, משהו טבעי, כי נשים בוכות, בואו, נשים בוכות, זה לא זה, נשים בוכות, ואת אומרת גם גברים בוכים דרך אגב. האמת שכן. גם גברים. ואנחנו לא נזכיר גרושים, אבל כן. לא רק גרושים, גברים בוכים. לא, אני יודעת שהיה לי גרושים, אז אני יודעת שזה נכון. אבל אני יכולה להגיד שאישה בוכה, ממש בוכה, והגבר באמת יכול לבוא אליה ולאסוף אותה, וממש לתת לה את מה שהיא צריכה. את אומרת שזה יכול להיות גם בוחריה. זה יכול להיות בוחר, או יכול לראות אותה כשחקנית. אבל אם לפעמים הבכי הוא במטרה לקבל חיבוק, אז בואי תגידי שאת צריכה חיבוק. אני חושבת שזה הפשטות. כאילו בואי, את כרגע כואב לך, אני צריכה שתחבק אותי, אני חייבת, קשה לי, אני צריכה חיבוק. וזה הכל. לזה הם לא מסוגלים להגיד לא. לזה הם כאילו ברגע שיש איזשהו כנות ופתיחות, לזה הם לא יכולים להגיד לא. אבל כשאת נסערת ואת כועסת על הבן זוג שלך, לא תמיד את תרצי את המגע. כי לפעמים את באותו רגע נורא נורא מקובצת, ואת לא רוצה שאף אחד ייגע בך. לא, נכון, כשאת מרגישה שאת רוצה, אבל הרבה פעמים נשים מצפות. או אני ציפיתי שהוא יחבק אותי, הציפיות האלה. לא, אז אל תצפי, תגידי, תדברי, תקשרי, תגידי את מה שאת מרגישה. הם לא קולטים זה, הם לא קולטים ציפיות, זה לא יעזור.
הם לא באותה קליטה כמונו, אנחנו יכולות לרמוז. נשים הם לא יבינו את זה, נכון? לכן, אם את רוצה משהו מבן הזוג מעדיף. שלך, את רוצה משהו מבן הזוג שלך, לא משנה מה, את רוצה זמן, את רוצה מתנות, את רוצה תקשורת, את רוצה רגש, את רוצה בילוי, לא משנה מה, את לא יכולה לבוא בסיסמאות ורמזים. את צריכה להיות ברורה. ותלונות. נכון, את צריכה אבל לבוא מרגש, חסר לי, אני זקוקה, אני צריכה, זה חשוב לי, מאוד אני הייתי רוצה זאת אומרת, השפה הזאת זו שפה שברגע שאנחנו לומדים אותה, ואנחנו מפנימים, אנחנו מבינים שקודם כל, דרך אגב, זה אפילו לא קשור רק לבן זוג שלך או לבת זוג, זה קשור לכל מערכות היחסים שאנחנו נמצאים בהם. במקום לבוא עם תלונה, עם איזושהי ביקורת, אני יכולה לבוא רגע מצורך, את יודעת, אפילו עם חברה טובה, את יודעת, אני מרגישה שהרבה זמן לא נפגשנו, אני מרגישה שאני צריכה אותך יותר, אני רוצה להרגיש ממך קצת יותר פידבק, זה בסדר לבוא, ברגע שאני פותחת את הלב, קודם כל זה מצריך ממני אומץ. וברנה בראון היא כתבה ספר ממש, כל העניין הזה שאנחנו בעצם, האומץ להיות רגיש, האומץ להראות את הפחד, האומץ להביא את המקומות הכי שהם לפעמים מפחידים אותנו, שאולי לא יקבלו אותי כשאני מדברת, אולי כאילו יגידו מה זאת יותר מדי רגישה, מה זאת יותר מדי... אבל אני רוצה להגיד דווקא על זה משהו. הרבה פעמים אנחנו סוחבים עלינו, עוד לפני שאנחנו סוחבים זוגיות חדשה, את הזוגיות של ההורים שלנו. אנחנו בעצם לוקחים איתנו את הזוגיות של ההורים שלנו, ומנסים לשחזר דברים בתת מודע, אנחנו לא שמים לב אפילו, נכון. מה שקורה אצלם, אז אם אנחנו לא מקבלים, כאילו דברים שאהבנו לרוב, אנחנו מצפים שזה יקרה גם, או יכול להיות שגם דברים בתת מודע שזה דברים שאנחנו לא אוהב, אנחנו מצפים, זה מה שאנחנו מכירים, זה מה שאנחנו יודעים, זה מה שאנחנו רוצים, וגם אם זה טוב וגם אם זה רע. ואני יכולה להגיד שאני הרבה פעמים, אני גדלתי בבית שאימא שלי הייתה מאוד דומיננטית, ואבא שלי הוא היה יותר ככה מכיל ורך, והוא באמת עשה את אימא שלי מלכה, לאורך השנים כאילו כל הזמן אמרנו כאילו באמת אני רוצה כזה בעל, וכשהתחתנתי בעלי לא היה כמו אבא שלי, הוא לא הפך אותי למלכה באותה צורה כמו שהוא עשה, אז כי שוב הוא גם, בעלי גם בא מבית אחר שהיחס אצל ההורים הוא גם היה שונה, והרבה פעמים הייתי מתוסכלת על החלק הזה, ואז אמרתי לעצמי, כאילו שם עשיתי עבודה שבעצם אני זה לא ההורים שלי, וגם להם היה את החסרונות שלהם והיה להם את הדברים שלהם, אני לא יכולה, זה לא קשור, אין שחזור, לא צריך לשחזר את הדבר הזה, אבל זה משהו שיושב לנו ככה בעורף, הרבה פעמים שצריך לעשות את העבודה הזאת בזוגיות גם, שלא לקחת את הדוגמה מההורים, איך ההורים צריכים, איך ההורים גם, שוב, גם דברים רעים, הרבה פעמים אנחנו לוקחים ומשחזרים בזוגיות שלנו, אז כאילו איך עושים את ההפרדה הזאת, איך מזהים שאנחנו רגע לא מרוצים מהבן זוג, כי הוא לא כמו. אז קודם כל את נגעת בנקודה מאוד מאוד חשובה, שמדברת בעצם שכל אחד מאיתנו מגיע ממודל זוגי שונה. יש כאלה שהורים התגרשו, יש כאלה שהאבא דומיננטי, האמא דומיננטי, אמא בבית, אמא קרייריסטית, כל אחד רואה את חוויות אחרות, דרך אגב, זה משליך אפילו על המקום שלך במשפחה, אם את בת בכורה, בת הקטנה, כבר אז אפילו את רואה דברים אחרת. ולכן כשאנחנו בעצם באים ופוגשים שני עולמות שונים, וצריכים להיפגש ולבנות עולם חדש משלהם, תקשיבי, זה פשוט קשה. זה לא קל, כי כשאנחנו בעצם מגיעים, אנחנו בהתחלה נורא מתאהבים וכיף לנו ואנחנו אוהבים אחד את השני, ופתאום אנחנו מרגישים עם עצמנו קודם כל, לפני שאנחנו מביאים את זה בפני בני הזוג, את הפער הזה, רגע, חשבתי שככה, חשבתי שזה, ואז אנחנו מבינים שמשהו פה לא עובד. אז מה שחשוב זה קודם כל, לבוא ולתקשר את זה. לבוא ולהגיד, רגע, מה החזון הזוגי שלנו? כי אנחנו כזוג, שכל אחד בא ממודל אחר, בוא נבנה את המודל שלנו שמתאים לנו, כי אני לא אבא שלי, אני לא אמא שלי, ואנחנו שני אנשים החדשים שיש לנו גם שאיפות אחרות, צרכים אחרים, איזה בית אנחנו רוצים לבנות פה, ולבנות חזון זוגי, זה דבר חשוב מאוד. אז זהו, אז מלי, באמת זה הנקודה שאני חושבת שאת מביאה פה בשורה מטורפת, שאת מסתכלת על זוגיות כחוזה, זה החוזה שבעצם בנת הבית, תראי, כל בית מקלקל, יש לו הכנסות, זה כמו מדינה בפני עצמה. זה מפעל, זה מפעל חיים, משפחה, זוגיות, בית, זה מפעל חיים, צריך לקחת את זה בחשבון, לא משנה אם אתה שכיר בחוץ, בבית זה המפעל חיים שלך. ובאמת אנשים מפספסים את זה, כי הם אומרים, טוב, הזוגיות היה רק עוד איזה משהו, בשביל להקים את מה שאני רוצה להקים, את הילדים שלי, את העסק שלי, את ההצלחה שלי וזה וזה וזה, אבל את הזוגיות הם זונחים. עכשיו, הם לא מבינים שבלי ההסכם הזה שום דבר לא קורה,
פתאום הם נשארים עם הילדים לבד, שום דבר פה לא קורה. וכאילו, זה אפילו משהו לביבי וטראמפ, כאילו, אני לא אוהבת לערבב פוליטיקה, אבל כאילו, אני אומרת, אם אין קשר טוב בין שני האישים האלה, שום דבר לא יעבוד, מלחמת גוג ומגוג, לא יודעת מה יהיה, שום דבר פה לא יעבוד. וכאילו, בזוגיות הם מפספסים את זה לגמרי, כי אומרים, טוב, עשיתי את זה רק בשביל שיהיה לי ילדים, רק בשביל שיהיה לי עסק, בשביל שיהיה לי בית, לקנות בית, לא, עשית את זה וזה העיקר, זה העיקר מעלי, ואני מה זה אשמח שתרחיבי על זה, כי אימא לב ואבא לב ואת מביאה פה בשורה. זה המקפצה, כאילו אני נכון. רואה את זה כמקפצה. לגמרי, זוגיות. תראה, אחרי שאתה מתגרש, מנישואים שאתה מתחתן, כי מתוך המציאות שהכרת, וזהו מה לא הכרת משהו אחר, אתה מבין היום, אני רוצה את הזוגיות שהיא הכי טובה, הרומנטית, אלה שבאמת, ואומרים, זה רק בסרטים? לא, זה קיים במציאות, אני חייבת לומר, זה קיים גם במציאות. זה לא אומר שאין משברים ואין קושי ואין התמודדויות, אבל כן יש אהבה ויש תשוקה ויש תקשורת ויש מיניות, כאילו באמת יש הרבה דברים טובים שזה לא גם בא סתם, זה לא מובן מאליו, אבל איך זה נוצר? מקודם כל ודבר ראשון שאתה מבין שזוגיות היא דבר ראשון, עוד לפני ילדים. עכשיו יגידו לי, מה לפני ילדים? אנחנו הרי מקימים יהיה פה משפחה. עכשיו רעש מהפרק, הזוגיות זה לפני הילדים, רגע, מה? כן, בדיוק. למה? כי אנחנו חושבים, זוג מביא ילד, מביא שני ילדים, לא מבינים שהילדים האלה, עם כל הרצון הזה שאנחנו רוצים להפוך משפחה, הילדים האלה זה החיסרון הכי גדול לזוגיות. זה כאילו באמת, זה מה שנקרא הפצצה המתקתקת. לגמרי. כאן מתחיל המשבר. כאן מתחיל המשבר. תקשיבי, ילד ראשון זה משבר. ילד שני, בכלל אנחנו לא יודעים איך אנחנו מתפעלים פתאום את האירוע. ואם יש את עסקים, הצילו. נכון. איך הם מתפעלים את האירוע הזה של ילדים, בית, קריירות, והכל באותו טווח זמן. אנחנו צריכים לקחת בחשבון שזה שלב של בנייה. והרבה פעמים האנרגיות שלנו, אנחנו לא יכולים, אנחנו בסופו של דבר יש לנו 24 שעות ואנחנו בני אדם, ואיך אנחנו מתפעלים את כל המערכת הזאת. אז אם אנחנו רוצים להצליח בעסקים, להצליח בקריירה, לדעת לתפעל את זה מול ההורות משותפת, הורות טובה, הבסיס של כל זה, אני באמת אומרת, להשקיע בזוגיות. זה להשקיע בזוגיות, כי זה המשאב הכי חזק שנותן לנו את האנרגיה הזאת לצאת החוצה לעולם. אני היום שלחתי את הבן זוג שלי עם גלימה של סופרמן לעבודה ולפגישות שלו. זה ברור לי שהיום אני עוד מעט אפגוש אותו בסוף היום, והוא יגיד לי, מה לי? היו לי פגישות טובות, ידעתי לקבל החלטות, היו לי הזדמנויות, הייתי חד בכל מה שבחרתי, והיה לי יום מוצלח. למה? כי הוא יצא ממני ממקום של כיף, של טוב, שיש לו משהו כיף שמחכה לו בסוף היום, שהתחיל את היום בכיף ומסיים את היום בכיף. ואני חושבת שמצפה לך הפתעה אחרי ששלחת אותו כסופרמן. יכול להיות שהוא יביא לך משהו שהוא יחזור. אני חייבת להגיד רגע, אני אציג רגע את הצד השני של המטבע, כי אני הרבה פעמים מרגישה שנגיד יש לי איזה יום שאנחנו רבים, ולא מסתדרים, והדברים לא יושבים טוב, אני כאילו, כלום לא הולך לי באותו יום. איזו אנרגיה. אני עם אנרגיה כבדה, אני מבואסת, אני חלשה, אני עייפה. בדיוק. אני מרגישה שכאילו, בא לי להיכנס מתחת לשמיכה, ולא לעשות כלום. זה יש ימים כאלה שממש. נכון. וסך הכל באמת כאילו, זה איזשהו פיק שעולה, ואפשר לפתור אותו, אבל כאילו איכשהו נשארים עם התחושה הזאת לאורך היום, והעוצמה, כאילו השלילית הזאת, היא יכולה כאילו להיות הפוכה בעוצמה כל כך חיובית, אם רק באמת מדברים על הדברים ומכבדים אחד את השני ומתנהגים בצורה כאילו הדדית אחד כלפי השני, ובעצם הוא מתנהג אליי כמו מלכה ואני מתנהגת אליו כמו מלך, וזה התשתית להכל. זה כאילו עכשיו המלך והמלכה הם מונחים של גם כבוד הדדי, וגם הוא מקבל את מה שהוא צריך, כי יש לו צרכים משלו, ואני מקבלת את מה שאני צריכה, כי לי יש צרכים משל עצמי, ואנחנו יודעים לזהות כל אחד ולתת אחד לשני את הצרכים אחד של השני. אבל זה לא פשוט כמו שאת אומרת. לא, כולנו זה בכלל יודעים לא את פשוט, זה, ברור. כולנו כאילו באיזשהו מקום יודעים את זה, אבל איך מיישמים את זה בסופו של דבר כי הרגשות בשטח? משתלטים עלינו הרבה פעמים, והדברים נכון. לא מסתדרים לנו. זה גם, הרבה פעמים יש לנו רצון למשהו מסוים, אנחנו יודעים איך דברים צריכים להיות, אבל דברים קורים בסופו של דבר במציאות, אם זה בבוקר שנהיה לנו לחוץ, אם זה פתאום קבעתי איתו שהוא יבוא מעבודה בשעה 6 והוא מגיע לך ב7, כל מיני דברים כאלה שנכנסים. או זה רק כזה הערה, ולא חשבת שהוא ייקח אותה בצורה... נכון, בדיוק. ואז אנחנו באמת צריכים, מה שחשוב זה באמת לקבל כלים איך אנחנו מתמודדים. קודם כל,
לא רק איך אנחנו מתמודדים מולו, אלא קודם כל איך אני עם עצמי, מה הדיבור הפנימי שלי, האם עכשיו, נגיד, אני יכולה לתת לך דוגמה מזוג, שהיא למשל בבוקר היא מאוד לחוצה, לשלוח את הילדים לבית הספר, וברגע שוואנס היא מעירה לו איזושהי הערה, הוא מבחינתו חושב שהם במריבה. למה? כי הוא גדל בבית של הורים גרושים, שכל דבר היה פיצוץ, והוא אומר, ברגע שהיא מעירה לי הערה, זה מריבה, וזהו, נגמר היום. זהו, הילדה שלי גם אומרת לי את זה. שוב אתם רבים, וכאילו אנחנו רק התווכחנו לזה משהו מטופש, היא רואה את זה כמריבה עכשיו. ובדיוק. והיא גדלה בבית, שזה בסדר לבוא ולהעיר הערות וכאלה. אז הפער הוא מאוד מאוד שונה, וכשאנחנו רגע יושבים שם בקליניקה, מפרקים, מה זה עושה לך, מה את מרגישה, מה המשמעות של כל דבר כזה, אנחנו רגע אפילו אחר כך למחרת בבוקר, כשקורית סיטואציה כזאת, אז אנחנו רגע לוקחים את זה למקום אחר, כי הדיבור הפנימי שלי והחוויה שלי היא משתנה, אני כבר לא נמצאת באמונות הקודמות שלי, בפרדיגמות הקודמות שלי, אני בעצם משנה את הדפוסים שבהם אני כל כך רגילה לפעול, אוקיי? ומשם זה מתחיל, זה לא לבוא להגיד, אני רוצה זוגיות, אבל איך אני מיישמת את זה בסופו של דבר בשטח, ושם זה קשה, זה קשה מאוד. מקודם אני רציתי שנייה לתת פוקוס על רעות, כי רעות מבחינתי, תקשיבו, היא פשוט עם הבעל שלה, כאילו, forever, כאילו, נכון רעות, התחלתם זה, וכאילו תמיד אני רואה אותה בתור ההתגלמות הזה, כאילו, איך היא יכולה? כאילו, אין, זה מדהים, נכון? לשמר כזה דבר, עשרות שנים, רעות, עשרות שנים, זה מטורף. אנחנו עובדים בזה. במה, תתני לי דוגמה של משהו שאתם עושים, מה זה לעבוד? את השראה, רעות, את השראה. אז בוא נגיד שזה, כאילו, זה לא שהכל טוטים וזה, יש משברים, עברנו מלא דברים ביחד, אנחנו מגיל 19 ביחד, גדלנו ביחד, למדנו ביחד, הכל, כאילו באמת עברנו את החיים ביחד, עזבנו את הבית בגיל מוקדם, בגיל 20, ישר אחרי הצבא, ישר יצאנו, איך שהשתחררנו, ישר התחלנו את החיים, והתחלנו את החיים ביחד, ממש מילדים לזוג הורים בני 42-3 שבעצם עם 3 ילדים מתבגרים בבית, ויש משברים ויש דברים שקשים, אבל אני יודעת לזהות שקשה לו והוא צריך את המקום שלו, אז אני נותנת לו את המקום שלו, ואני לא עכשיו תוכנת לו את המוח, והיו תקופות שתכנתי לו את המוח והבנתי שזה לא מקדם לשום מקום, זה ניסוי וטעייה. אני הבנתי שהוא צריך את המקום, בדיוק, ועל זה אנחנו מדברים. את הבנת את זה, הבנת? וכשאת מבינה מה הוא צריך, ואת רגע יודעת שזה לא קשור אלייך, וזה לא נגדך, וזה לא שהוא כועס עלייך, זה הוא צריך את זה, אבל את מבינה את זה, זה שם אנחנו בעצם פועלים בזוגיות נכונה. נכון. שאני עושה את הדיבור, אני עושה את השינוי, אני לוקחת אחריות. אבל אני חושבת שהמקור עצמו, העוצמה האמיתית היא, בהבנה שיש ביטחון אחד בשני. שאנחנו בעצם בטוחים אחד עם השני, ואין ספקות, אין כאילו פערים, אין איזשהו משהו שהוא לא בטוח, אני לא מרגישה איזשהו משהו לא בטוח, זה בסדר, אז הוא כועס, בסדר, עוד שנייה ורגע, כאילו, זה כבר פחות כאילו דרמטי, כמו שכשהוא היה כועס בהתחלה, הייתי נלחצת, ואז הייתי אומרת לעצמי, אז רגע, אז לא מתאים לי, כאילו, אני שוברת את הכלים, כאילו, אני אשבור את הכלים לפניו, כאילו, מעין כוחניות, זה מיותר, זה לא מקדם לשום מקום, כולנו בני אדם, כולנו יש לנו רגשות, יש לנו דברים שאנחנו נדלקים ויש דברים שאנחנו פחות, אבל הרעיון הוא באמת למצוא את הביטחון אחד בשני. את אמרת פה משהו חשוב, כי הרבה פעמים אנחנו בתוך מריבות, יכולים לבוא להגיד, אני רוצה להתגרש, נמאס לי ממך, די אני עוזבת, או אני עוזב, והמילים האלה צריכים להבין, הן מעדדות אחר כך גם כשאתם משלימים, כי זה מערער את הזוגיות, וכשאני יודעת שלא משנה מה קורה ביני לבינך עכשיו, שרבנו, התווכחנו, היה איזשהו באמת אפילו דרמה גדולה, אז עדיין אני יודעת בוודאות שאתה פה. ואתה יודע שאני פה ואנחנו לא מוותרים. כי אם אנחנו כל הזמן ננפנף בגירושים ובפרידה, אני ארגיש רגע, מתישהו זה יקרה. אנחנו מדברים, אבל בסוף זה יקרה. ומייצרים את המציאות שאנחנו מייחלים לה. לגמרי. זה גם פוגע. בואי בוא נדבר, זה פוגע שמישהו בא ואומר לך, טוב, אז אני זה, כאילו, מי אתה חושבת את עצמך? כאילו, אתה בא ואתה קידש הטיפות עכשיו רוצה להעיף את זה? כאילו, את מרגישה מושפלת, בואו נדבר על הכאב הזה. בוא נראה, רוצה מישהי יותר טובה ממני, בוא נראה. זה מביא למקומות, זה מביא אנשים. נכון. אין מישהי יותר טובה ממך במצב הזה, כאילו, לא באמת. זה לגמרי מדרדר, ולכן מה שאת אמרת, העניין הזה שאני מרגישה בטוחה איתו, אנחנו מרגישים בטוחים, שגם אם יש איזשהו קושי או איזה משבר, או אם אפילו סתם איזה מריבה, אני יודעת שאני לא משנה, אנחנו נעבור את זה, אנחנו גדולים, אנחנו תמיד יש את הוויכוח, יש את המריבה, אנחנו מעל זה.
אנחנו תמיד מעל זה, והכל כשאנחנו ביחד אנחנו יכולים לפתור את הכל. וזה שוב פעם מחזיר אותי לעניין הזה, כמה הזוגיות היא חשובה. כשהיא טובה, היא חשובה, ובסופו של דבר, מה הילדים שלנו גם רוצים לראות? מה הם רוצים לראות? הם רוצים לראות הורים אוהבים. אם אנחנו שמים את הדגש על הילדים, אתם מקבלים הכל, חופשות זה עם הילדים, הכל זה סביב הילדים, הילדים קודם כל גדלים בחינוך שהוא לא נכון. וואלה, אתם לא נסיכים ולא נסיכות, תתעוררו, אתם... את יודעת איזה קשה היה לבשר לילדים שלי שסגרנו תאילנד בלעדיהם? זה היה בשורה ממש קשה, אבל בוא נגיד שהתחתנו וישר התחלנו את החיים, לא יצא לנו אפילו להיות בירח דבש. וממש התחלנו ישר את החיים, לא היה לנו גור של התחת, התחלנו כאילו מכלום, לא היה לנו משפחות שכל כך יכלו לעזור לנו, אז פשוט התחלנו ממש מאפס. ואז ירח דבש ותאילנד לא היה בתמונה, ועכשיו בגיל 40 אמרנו אנחנו סוגרים תאילנד, והילדים אכלו לנו את הראש, אכלו איך אנחנו הולכים בלעדיהם, כי כל החברים שלהם הולכים לתאילנד וזה, החברים שלכם ילכו לתאילנד, אתם תישארו בבית, אנחנו נוסעים לתאילנד רק אני ואבא, וזה היה פשוט מושלם, היינו צריכים כל כך את החופשה הזאת, כי אנחנו בטירוף, אנחנו כל היום בטירוף, הוא בעל עסק, אני בעלת עסק, אנחנו כל היום רק אנחנו מגיעים למיטה עם הלשון בחוץ, ואז מה, איפה אנחנו? וואו. והצירה הזאת מה גילית על עצמך שם? מה גילית על עצמך? מה גילית על הגבר שלך מחדש? ששכחת בכלל כמה כיף לך איתו. שכחתי שאנחנו זוג, ברמה כזאת. שכחנו שאנחנו, זה אני והוא, כאילו, נסענו עם עוד זוג שגם הם לא הרבה זמן, וכאילו היה לנו מעין חיבור כזה טוב, היה לנו את הזמן שלנו, וגם היה לנו את הזמן עם החברים, וזה כאילו היה סינרגיה כזאת מצוינת, חברים שהם מאוד ככה, הרבה זמן אנחנו ביחד, כאילו פתאום נזכרנו בדברים הקטנים ובלאפשר, ופתאום הוא כאילו נגיד לא יודעת מה, הוא פתאום ג'נטלמן, כאילו לא ראיתי את הג'נטלמניות הזאת ביום יום, מתי יש לו זמן להיות בשבילי ג'נטלמן, וזה דברים כאילו קטנים שהם עושים וואו. ולהיות רומנטיים, אנחנו שוכחים את זה. את יודעת, עכשיו היה את הוולנטיין, ואני אומרת, כולם אומרים, מה הוולנטיין הזה של הגויים? מה זה? ואני אומרת, לא, כל יום הוא וולנטיין. לא, אבל לא כל יום, זה כל, כן, זה, אם לאישה שלך, היא מרגישה צורך שזה יעשה לה טוב לשלוח פרחים, שוקולד, לא משנה מה, תעשה את זה, תן לה להרגיש טוב. פעם בשבוע וולנטיין, זהו, קבענו. את יודעת, אני גם לא אומרת באמת פעם בשבוע, אבל יש את הוולנטיין, יש יום אהבת ט"ו באב, פעמיים בשנה, יש חגים, יש יום הולדת, תנצלו את זה. יש את המקום הזה, כשאני למדתי חוסן בבר אילן, אז למדנו על מולי לעד, שהוא פרופסור שמדבר על חוסן, ואחד המשפטים הכי חשובים שהוא אומר, הצרות והבעיות מגיעים אלינו גם ככה, אבל את השמחות אנחנו צריכים לייצר. ואני החלטתי שבחיים שלי אני מייצרת כמה שיותר אירועים וכמה שיותר שמחות. כן, כי אני לא רוצה להיות במקום שאני, כי הבעיות קיימות, הפקקים קיימים, הפוליטיקה קיימת, אפילו המלחמה מעל הראש שלנו. אני לא רוצה לחיות בתוך הקושי הזה. אני רוצה לייצר לעצמי שמחות קטנות, אירועים קטנים, שעושים לי טוב בנשמה. ואותו דבר גם בזוגיות. יש ולנטיין, תשלחו פרחים, שוקולד, וזר של 50 שקלים, אתם לא יודעים איזו הרגשה טובה. באמת. תעשו לארוחת דגים בבית, נו באמת. זה לא העניין. אני שלחתי באמת לזוגות שלי, וגם העליתי פוסט, שלפעמים רק לשתות, לפתוח בקבוק יין, לשמוע מוזיקה, נר, לא צריך יותר מזה, ולפנות רגע ערב רומנטי. אבל ברגע שאנחנו עושים את זה, וזה לא עוד ערב, זה מקבל משמעות אחרת. טוב, אנחנו מגיעות לקראת סיום. לא רוצות. הזמן עבר, באמת היה מעולה. אני רוצה שככה, מלי, תגידי לנו טיפ אחד, כאילו נתת לנו כל כך הרבה, קודם כל לדעתי, כאילו, אתה רוצה לסכם יצאנו עם ארגז. כן, הרבה זמן לא סיכמתי. סיכמתי, נכון? אני המסכמת. באמת שפתחנו בעניין של באמת, כאילו, מהנקודה שהתחלת, שבאמת, מתי זיהית כשאת במשבר, ומתי זיהית שיצאת בעצם, שאת רוצה את עצמך. בא לך להשקיע בעצמך, ונכון, יש מחירים שאת לוקחת ואת משלמת, אבל אני מוכנה לשלם את המחירים האלה עבור עצמי, ואז הלכת ולמדת והתפתחת, ופתחת גם את הקליניקה. זרקה קיטבק מעל הגב, וירדה 83 קילו. לגמרי, מסע. והיא נתנה לנו פה, וזהו, היא פיתחה את המקצוע. זוגיות חדשה, טובה. כן. ובאמת אני חושבת שככה הרסת לנו ארגז כלים מטורף לזוגיות, שאפשר כאילו לקחת ולעשות איתו. לתת לגבר מקום, נכון? לתת לגבר מקום, וזוגיות זה במקום ראשון. אז אני יכולה להגיד ככה, אני יכולה להגיד שבאמת מה שחשוב זה קודם כל להבין שלך טוב עם עצמך ואת מתפתחת והדיבור הפנימי שלך הוא משתנה,
גם לא רק שאת יכולה יותר לעשות דברים ואת מאמינה בעצמך, גם המערכות יחסים שלך, גם עם הבן זוג, גם עם הילדים, גם עם האנשים שסביבך, הם משתנים. את פחות באה בציפייה, פחות בתוקפנות, פחות בביקורת, את יותר באה ממקום רך, מקבל, ומביאה את הרגש שלך, את יותר שלמה עם עצמך. רגע, אז את בעצם אומרת שלפני הטיפול הזוגי צריכה לעשות טיפול עם עצמה, למערכת יחסים עם עצמה. זה בעצם מה שאת אומרת, לא? זה גם וגם. הרבה פעמים תראי, אישה יכולה לבוא אליי לטיפול אישי, ובמקביל לזה, בהמשך, הבעל אחר כך מצטרף אליה, וזה קורה לי לא מעט, שאישה באמת מרגישה עבודה בתוך הזוגיות שלה. מרגישה שהיא לא ממצאת את עצמה, היא לא יודעת, אפילו היא פוחדת, אולי לי כן להתגרש, אולי לא להתגרש, ואיכשהו, כשהיא עושה איזשהו שינוי בתוכה, פתאום היא מבינה שהיא לא רוצה להתגרש. היא רוצה דווקא להישאר, אבל היא צריכה את הפרטנר, וביחד הם עושים שינוי מאוד משמעותי, וזה פתאום לבנות חוזה זוגי חדש, לא החוזה שהתחלתם איתו, אלא חוזה שמתאים היום למציאות שהיום אתם נמצאים בה. תראי, אני אגיד משהו, לא חושבת שאני אגיד את זה ואני אפתח את זה, אבל אני אגיד פה משהו, תקשיבי. לקחנו 2 ייעוצים זוגיים אצלנו בגירושים השניים שלי, לא רציתי להתגרש, אבל אני הלכתי עם אותה אישה, ועשיתי ייעוץ אישי, ובייעוץ אישי שאני עשיתי עם אותה אישה, אני הבנתי, תקשיבי, אני מצטמררת עכשיו, ממש בסוף המפגשים, אני חושבת שזה היה מפגש 7 או 8, לקראת הסוף, שאני לא צריכה להיות איתו. שתביני שאני הבנתי את זה, שאין חיבור, אין עולמות, אין זה כבר, שהכרנו, היינו אנשים אחרים ולא שמרנו לזוגיות כמו שאת אומרת, והגענו למצב שזה זה, וניסיתי עוד להציל את זה בעוד טיפול זוגי שהוא הסכים לבוא אליו, כי כבר אמרתי לו אני לא יכולה, אבל אני כבר הבנתי עם עצמי שזה זהו, הבנתי זה. אבל לפעמים גם לבוא לייעוץ ולקבל איזושהי הבנה, כי את כל הזמן יושבת על הגדר ואת סובלת. לקבל את ה... כן, נכון. לשבת על הגדר זה לסבול. בטח. לשבת על הגדר, החיים עוברים, את רואה את כולם, ממשיכים את החיים ואת עדיין תקועה. צריך לקבל החלטה. אם לא טוב לך, תבואי באמת לייעוץ, תבואי תקבלי כלים, תבדקי רגע עם עצמך, ואז את יכולי לדעת אם את רוצה או לא רוצה, אבל כן לקבל את ההחלטה הכי נכונה לך. לא למישהו אחר, לא בגלל ההורים, לא בגלל מה יגידו, אלא מה הכי נכון, כי בסופו של דבר את הולכת לישון עם עצמך עם הכרית או עם הבן זוג. את הולכת לישון עם עצמך, את גרה עם עצמך בבית, את צריכה לראות שהחצמית שלך גם היא במקום הטוב, ווואלה, אם יש לך קידבק על הגב, זרקי אותו, לזרוק את הקידבק. נראה לי שאנו אחלה שם. טוב, אז אנחנו קודם כל ממש מודות לך, מלי. איזה כיף היה לי. היה לנו שיחה פשוט מדהימה. אתם מדהימות. ואני חושבת שקודם כל אנחנו נשים כל הפרטים שלך בזה שידעו איך ליצור איתך קשר, איך באמת ככה להגיע אלייך. ואת רוצה להגיד משהו לסיכום? אני חושבת שכאילו היה את הקטע של יורם יובל, שהוא היה אומר טיפול פסיכולוגי וכל הקטע. תקשיבי, כל אחת מאיתנו, במהלך הטוק שואו הזה, שינינו משהו במחשבות, נכון? כאילו כל אחת מאיתנו יוצאת אחרת. עשינו איזשהו משהו, טרנספורמציה? כן? לדעתי כן, כל דבר. אני תמיד אוהבת לשמוע ולהגיד, רגע, אני לוקחת את זה ואני לוקחת את זה. לפעמים דברים גם נופלים אחר כך, ואנחנו מאבדים את זה. ואין ספק שבאמת היה מאוד מעניין, מרתק, כיף לי שבאתי להתארח פה. כיף לנו שבאת. ואני מחכה לשמוע עוד פודקאסטים שלכם. באהבה, איזה כיף. איזה כיף. אז יאללה, תודה שהייתם, אנחנו נתראה בפרק הבא. להתראות. Sunrise kisses on the ocean waves, golden sands under the